סיימתם? אז חלק 2 לאיפור של דודה של מאיה פרסי. שמה לסללית. אמרו שזה נס, שזה בכלל לא קשור. ממש מהמם. אתה תשימי לי עוד איפור, לא תקמסן עליי, סומק. לפתוח לך את זה? לא, זה לא צריך, שמה צללית. שווה? לא. יאללה, נו, טוב, מהר, אין לנו זמן, דודה, אין לנו זמן. אני חוזרת אליכם. עכשיו, סומק. תעשי כמה שיותר מהר. סיימנו את הסומק. עכשיו שמים להסף גבות ונחזור לכם. זהו, חלק סופי.